ערב טוב לכולם, אנחנו עכשיו בשידור חי מהעיר שדרות. היו עד כמה שידוע לנו לפחות 4 פגיעות בעיר הערב. כמו שאתם יודעים, המצב הביטחוני ממשיך להיות מורגש מאוד בדרום, בעוטף, בשדרות, ביישובים פה באזור. כאמור, אנחנו יודעים שהיו כנראה לפחות 4 פגיעות, אמרו שהייתה פגיעה בבית, עוד פגיעה בגן ילדים כנראה, ויש עוד פגיעה או שתיים שכרגע לפחות אי אפשר לדווח בדיוק מה ואיפה. אנחנו נמצאים עכשיו באחד הכבישי תנועה המרכזיים של העיר, אז אנחנו רואים פה מדי פעם תנועה של גופי ההצלה והביטחון. הנפילה או הנפילות לא בכך פה, אבל במרחק של מספר קילומטרים ספורים כנראה הייתה אחת הנפילות. אז כרגע זה המצב, לא ברור איך היו הנפילות. אני אישית, באופן אישי, לא כל כך שמעתי את ההזעקה, לא בטוח שהייתה בכלל הזעקה, יכול להיות שהייתה ולא שמענו אותה בשכונה שלי, או שפשוט לא הייתי קשוב. כרגע אני מקווה שאין נפגעים. אני נמצא כרגע סמוך למרחב מוגן, במידת הצורך יש לנו פחות מ-15 שניות לפני שאפשר להיכנס למרחב מוגן. לפחות בינתיים אנחנו רואים שהתנועה נראית פחות או יותר כסדרה. אז מה חשוב לזכור מהיום הזה? קודם כל, חברים, תקשיבו להנחיות פיקוד העורף, ההנחיות האלה מצילות חיים. כן, הנה מיגונית שאנחנו קרובים אליה. אז אם אתם שומעים אזעקה, אתם בקרבת מיגונית, מקלט, ממד, ייכנסו. כל אזור יש לו את הטווח שלו, אז אצלנו 15 שניות או פחות, בדרך כלל זה פחות, אז תישארו סמוכים למרחבים מוגנים. מה עוד חשוב שנזכור היום? אז בעצם ממש ברגעים אלה יש את ההפגנה בכיכר פריז בירושלים, הפגנה שאומרת דמנו לא הפקר, דורשים ניצחון, רוצים לנצח את החמאס, רוצים לטפל בנשק הלא חוקי, בלינצ'ים נגד יהודים. בעצם רוצים להחזיר את הביטחון לכל אזרחי ישראל בכל חלקי הארץ. אנחנו רוצים שוב להרגיש בטוחים במדינה שלנו, לא רוצים לחשוש לחיינו, ואנחנו מצפים מהמדינה, מכוחות הביטחון, מכוחות ההצלה, לעשות הכל, כל מה שאפשר בשביל להבטיח את זה, שנישאר במדינה שלנו חזקים, בטוחים, משגשגים. זה מגיע לכולנו, גם ליהודים, גם לערבים, וצריך להבטיח את זה, אין מה לעשות. צריך לנצח את ארגוני הטרור, צריך לנצח את הפשיעה, צריך להבטיח את הביטחון, צריך לעצור את הפורעים, זה חשוב מאוד. אז חברים, כל מי שעוד לא יצא מביתו, שיעשה זאת, שיצא לכיכר פריז בירושלים, שיחבור מיד להפגנה, כי זה למען העתיד של כולנו. ומכאן אני שוב מבקש לחזק באמת את צה"ל, שעושה עבודה כל כך חשובה, כל כך קריטית, כל כך משמעותית, לנצח את החמאס, לנצח את הג'יהאד האיסלאמי, להרוס את התשתיות שלהם, לסכל פעילי טרור, בכירים וזוטרים גם, לתת להם מכה קשה שלא יוכלו להתאושש, בתקווה שינצחו אותם לחלוטין. אז חיילי צה"ל היקרים, אלה שבחזית, אלה שבעורף, אלה שמסייעים לכוחות ההצלה, כולם, אנחנו אוהבים אתכם, אנחנו מחזקים אתכם, תודה רבה לכולכם. שוב, אתם רואים במהלך השידור תנועה של כוחות הצלה וביטחון, אז אני מקווה שהפגיעות לא היו חמורות, אני מקווה שאין פצועים. אני כרגע לא יודע, אני לא מקבל עדכונים כרגע, אז אני מקווה שבסדר, מקווה שכולם יהיו בסדר. אז ערב טוב לכולם, בבקשה תגיעו להפגנה בכיכר פריז בירושלים. אוהב אתכם, ביי.